שחזרתם. האורח שלנו הערב עבר שבוע לא קל. הוא חטף אש גם מהתקשורת וגם מהיריבים הפוליטיים שלו, וגם המשטרה המליצה להעמיד אותו לדין בשני תיקי שוחד. תגידו שלום לראש הממשלה בנימין נתניהו. אבל היה כיף להאמין שזאת אמת, למרות שידעתם שאני משקר, נכון? ידעתם שאין סיכוי שביבי יגיע אין הערב. הרי כבר לפני שנתיים העמדתי מחוץ לאולפן חכה ענקית עם תולעת מתפתלת בקצה שלה, ואיכשהו ביבי הבין שזה לא באמת ריקלין. אתם ידעתם... בגלל הפיתיון, לא בגלל... אתם ידעתם שאני משקר, הרי אתם מכירים את התחושה הזאת, נכון? שאתם כל כך רוצים להאמין במשהו, שאתם יודעים שהוא מופרך, ואז בא מישהו ואומר לכם, זה נכון, זה יקרה, והוא אומר את זה באופן כל כך סמכותי ומשכנע, שאתם אשכרה מאמינים לו, אז ביבי. סיפוח יהודה ושומרון, הרי כמה הציבור הישראלי, או לפחות רוב הציבור הישראלי, שמח השבוע כשביבי אמר... זה שאלת החוק הישראלי ביהודה ושומרון. אני יכול לבשר לכם שאני נמצא בהידברות עם הממשל האמריקני בנושא הזה, ויש שני דברים שמחירים. אחד, לתאם במידת האפשר את המהלכים עם ארצות הברית. דבר שני, שתהיה כאן הצעת חוק ממשלתית ולא פרטית. מדובר כאן במהלך משמעות היסטורי. חשוב לציין, זאת לא תמונת סטיל של ביבי, הוא באמת מצליח לשקר ככה בלי למצמץ. ביבי אמר בישיבת סיעת הליכוד ביום שני בצהריים, וכשטראמפ התקשר מוושינגטון לצעוק עליו, זה היה בשעות הערב שלנו, שזה צהריים בחוף המזרחי, אז ביבי ניסה להציל את המצב ואמר לו, היי, גם לי יש גן מזרחי. הוא כנראה בנה על זה שטראמפ לא יבין כי האנגלית של ביבי יותר טובה, אבל זה לא עזר. זה לא עזר לביבי בכלל. עכשיו לזיגזג הסיפוח, עימות פומבי חסר תקדים בין ממשל טראמפ לראש הממשלה בנימין נתניהו. נתניהו הכריז היום בישיבת סיעת הליכוד כי הוא דן עם ממשל טראמפ בסיפוח התנחלויות. לאחר הפרסום הראשון כאן בחדשות 10 בדבר ההחשה האמריקנית, נדרש נתניהו לחזור בו, מה שאכן קרה, ולפני דקות ספורות הבית הלבן מפרסם הודעה רשמית שבה הוא מכנה את הצהרותיו של נתניהו היום כוזבות. בית הלבן העביר מסר שאינו משתמע לשתי פנים ללשכת ראש הממשלה בדרישה לפרסם מיד הודעת הבהרה. נתניהו ואנשיו עוד ניסו להגיד, תראו, הוציאו דברים מהקשרם. בבית הלבן הבינו שנתניהו הוא זה שתדרך על דבריו בישיבת הסיעה, ונתניהו בסוף נאלץ להוציא בהתחלה הודעה בשם גורם מדיני, אחר כך, לפני כמה דקות, הודעה בשם לשכת ראש הממשלה, שבעצם נתניהו מכחיש את עצמו. חשוב לציין, נתניהו הכחיש את עצמו, אבל הוא לא נזף בעצמו. כי בעצת... אני אסביר... כי בעצת עורכי דינו אסור לנתניהו כרגע ליצור קשר עם עצמו. אתם מבינים? אתם מבינים מה קרה פה, כן? ביבי רצה להוריד מסדר היום את הצעת החוק לסיפוח יהודה ושומרון, אבל הוא לא רצה להרגיז את הח"כים הימנים שתומכים בהצעת החוק הפרטית לסיפוח, אז הוא בא לישיבת הסיעה והוא שיקר להם. הוא אמר להם שיוותרו על ההצעה כי הוא אישית מטפל בזה מול טראמפ. וזאת הייתה הטעות. שהוא ערב בשקר גם את טראמפ. כי תגידו מה שתגידו על טראמפ, הוא לא בן אדם שייתן שישתינו עליו. אוקיי, בחינם. מה שאני רוצה לומר, זה שבמקרה הזה הייתה תקלה. ביבי הוא לא בנה על זה שהאמריקאים יחשפו את השקר שלו על סיפוח השטחים, כי אתם יודעים, מה שקורה בשטח סין נשאר בשטח סין. אולי חוץ מהמונה, אבל עלינו, עלינו הישראלים, השקר הזה עובד. ואני לא מתכוון לשקר שביבי מדבר עכשיו עם האמריקאים על סיפוח, אני מתכוון לשקר שיהיה סיפוח. אני מתכוון לשקר שביבי רוצה סיפוח, כי איך תמר אמר? עכשיו לזיגזג הסיפוח. זיגזג הסיפוח. זיגזג, זאת האסטרטגיה הכי טובה כשעושים סיפוח, כי ככה יש פחות סיכוי שתיפגע מכל האבנים שעפות עליך. והרקטות, והטילים, והאפרטהייד, והסנקציות הכלכליות, והחרם הבינלאומי. אפילו ממשל טראמפ, כל כך לטובתנו וכל כך לטובת ביבי, הוא לא מוכן לשמוע על סיפוח עד ידי כך שהם כעסו על ביבי והשפילו אותו והרירו אותו להכחיש את עצמו. אבל מה אכפת לנו אם טראמפ כועס על ביבי? לביבי יש עוד חברים טובים. נגיד... ראש ממשלת הודו, ידידי נרנדרה מודי, נרנדרה מודי, ידידי. ראש ממשלת הודו, ידיד. ראש ממשלת הודו, נרנדרה מודי. בדיוק! מודי ההודי. והוא... הוא גם ייתן לנו... אבל שאתם צוחקים. זה חבר קרוב.
הוא גם ייתן לנו לעשות לפלסטינים מה שאנחנו רוצים, וגם ייתן לחיילים שלנו לטוס להודו ולעשות סמים כדי להתגבר על הפוסט-טראומה. נכון? מודי שמתברר שהוא לא רק חבר טוב של נתניהו, אלא גם חבר טוב של אבו מאזן, ורוכש כבוד גדול ליאסר ערפאת, ומודי מצייץ על ערפאת בין היתר כך, שהיה לו כבוד גדול להניח זר על קברו. זורנה תקרים את דריח התזכרי לאבו עמאר, הזה כאן השרף לי, חייתו אנה القائد الراحل ابو عمار ياسر عرفات كان احد اعظم القاده في التاريخ. אז מה שטוב בחברות האמיצה בין ביבי לפוטין זה ש בשנים האחרונות אני נוהג להיפגש עם נשיא רוסיה ולדימיר פוטין בראש ובראשונה כדי להבטיח את האינטרסים שלנו ואת הביטחון שלנו בגבולנו הצפוני. אני יכול לומר שכל השיחות שקיימתי איתו עד היום שירתו חד משמעית את הביטחון שלנו. זין עליך מודי ההודי, יש לנו את ולדי הלנינגרדי. בדקתי את זה. פוטין נולד בלנינגרד, וטוב שהוא לפחות עזר לנו עם החרוז, כי בשבת, כשהאיראנים החדירו לישראל מלט והסורים הפילו לנו מטוס קרב, פוטין לא היה שם כדי לשרת את האינטרסים שלנו בגבול הצפון, נכון? ראש הממשלה בנימין נתניהו וגם שר הביטחון אביגדור ליברמן נוהגים להתגאות בקשרים המצוינים, כך נטען שיש להם עם נשיא רוסיה ולדימיר פוטין. והנה, ברגע המבחן, הבוקר, בגבול הצפון ובסוריה, התייצבות חד משמעית של משרד החוץ הרוסי לצד הסורים, וכמשתמע מכך, גם, וזה מאוד מדאיג, לצד האיראנים. טוב, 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 טוב. ספיק עם זה. ביבי ופוטין חברים מצוינים. אולי פוטין מוציא את ביבי כל פעם יותר קטן כי הוא מנסה להכין לעצמו בבושקה, אבל הם חברים מצוינים. אולי ביבי לקח שבוע שעבר חצי ממשלה לגבול הצפון כדי לשחק את הביטחוניסט, ואז בא פוטין ופינצ'ר לו את היוניקלו. אבל הם חברים מצוינים. האיראנים החדירו לישראל מלט, והסורים הפילו לנו מטוס קרב, ותעשי חיל האוויר נאלצו לנטוש, ולמזלנו זה קרה בצד שלנו, כי לך תעשה חילופי שבויים עם הלוטיה של האיראנים. אבל לנו נעים לשמוע שפוטין משרת האינטרסים שלנו, ושמודי ההודי חבר של ביבי, ושטראמפ מדבר עם ביבי על סיפוח יהודה ושומרון, אז טוב מאוד שביבי משקר לנו. חוץ מזה, הוא בכלל לא משקר לנו, הוא מכחיש את עצמו. וגם כשהוא מכחיש את עצמו, זה לא שקר, כי מאחורי הגב הוא מצליב אצבע. אוקיי, הוא לא מצליב אצבעות, הוא לא מצליב, כי קשה לעשות את זה כשבין כל שתי אצבעות אתה מחזיק סיגר קוהיבה בהיקה שמיד שלך. אתם מבינים, למה אני מתכוון, נכון? כדי שביבי ימשיך להגיד לנו את הדברים היפים האלה שאנחנו שמחים לשמוע, הוא חייב להישאר ראש ממשלה, ולכן שמחנו לשמוע שהוא גם יישאר ראש ממשלה, כי יש לו הסברים יפים למה המשטרה טעתה כשהמליצה להגיש נגדו שני כתבי אישום על שוחד. איך אפשר לומר שבעבור סיגרים פעלתי לטובתו של מילצ'ן, כשאחד הדברים הראשונים שעשיתי כשר אוצר היה לשבור את המונופול של מילצ'ן בשוק חלקי החילוף של רכב בישראל, בניגוד מוחלט לאינטרסים של מילצ'ן. איך אפשר לומר שרציתי לפעול לטובתו של נוני מוזס על ידי העברת החוק לסגירת ישראל היום, שגם כאן עשיתי בפועל את ההפך הגמור? הובלתי את ההתנגדות לחוק, הצבעתי נגד החוק. עשיתי יותר מזה. פיזרתי את הכנסת, סיכנתי את עתידי הפוליטי. ואכן, מהסיבה הזו, החוק לא עבר. איך אפשר לומר שזה יפעל לטובתי? אוקיי, עזבו את החיקוי, יש לנו כאן את הזיוף המקורי. שזה יפעל לטובתנו אם האיש הזה לא יהיה ראש הממשלה שלנו. אתם ראיתם כמה יפה הוא שיקר לנו עכשיו? הרי גם לחברה שמילצ'ן היה שותף בה לא היה מונופול בשוק חלקי החילוף לרכב, וגם מילצ'ן יצא מורווח מהשקעה 40 מיליון דולר. אתם יודעים למה? אתם יודעים למה? בין השאר, כי בזמן הרפורמה לחברה הזאת הייתה עוד חברה אחרת למכירת חלפים. הסיבה שמילצ'ן בכלל נכנס לתחום לא זוהר כמו חלקי חילוף לרכב, זה כי הוא ידע ששם הוא יעשה רווח, הרי שרה לא תדרוש ממנו פעמיים ביום שרשרת טיימינג לסוזוקי סוויפט 96. ולגבי נוני מוזס,
ביבי עכשיו, כדי להוכיח שהוא לא קיבל שוחד ממוזס ולא פעל לטובתו, הוא מודה פה שהוא פיזר את הכנסת, כי הכנסת הצביעה בעד חוק שדופק את ישראל היום. עיתון שביבי חתם על תצהיר שאין לו שום קשר אליו, שום זיקה ושום השפעה. מבחינה חוקית אסור לביבי אפילו להופיע בתשחט של ישראל היום. אבל כל כך יפה, הוא משקר לנו ואומר לנו דברים שאנחנו רוצים לשמוע. לא סתם בחרנו בו כבר 4 פעמים. הוא גורם לנו, לרוב הישראלים, להאמין שהוא ואשתו והבן דוד שלו ישרים ותמימים, וסתם היריבים שלו מעלילים אליו, כי הם לא מצליחים לנצח אותו בקלפי. ראש ממשלה מחליפים בקלפי. והוא גורם לנו להאמין שהוא מנהיג ענק וחבר קרוב של מנהיגי ארצות הברית ורוסיה והודו, ובגלל החברות איתו הם יזרקו את האינטרסים שיש למדינות שלהם בעולם המוסלמי. 1.8 מיליארד מוסלמים בעולם, 6.5 מיליון יהודים בישראל, ועוד זוכרים בראש ביבי אחד. ניצחנו! ביבי, לרוב הישראלים, להאמין שהוא גם ישמור על יהודה ושומרון שלנו, כדי שלא ניסוג לגבולות העצובים של מדינה פלסטינית על כביש 6, וגם ישמור על מדינה יהודית, כי איכשהו, 2.5 מיליון פלסטינים ייעלמו מיהודה ושומרון, ו1.5 מיליון ערבים ישראלים הם בכלל לא קיימים. מה פתאום עמותות השמאל מביאות אותם לקלפי? איזה מין דבר זה להפיל ראש ממשלה בקלפי? אנחנו כל כך אוהבים שהמנהיג שלנו משקר לנו, שגם התחליפים שהכנו, למקרה שחס וחלילה ביבי לא יהיה, אומרים לנו דברים שכיף לשמוע, כמו... החומר הכי בסיסי שממנו עשויה הצלחה הוא הכישלון. או... אם אתה עושה הסכם שלום, אז אפשר למצוא פתרונות שלא מחייבים פינוי. זה נכון. זה נכון, לא. כי מקסימום, אם הפתרון ייכשל, הרי ממנו נעשה הסכם שהוא הצלחה. וחבל שהוא לא בא הנה הערב, כי הוא היה עובר אחד-אחד וגורם לכם להרגיש כל כך טוב עם עצמכם. זה הפסד שלה, שהיא זרקה אותך. התינוק שלכם לא פוזל, הוא מעניין, זה יסתדר בהמשך. את נראית מצוין בג'ינס הזה. 2.5 מיליון פלסטינים לא עושים לך תחת בכלל? זהו.